הייתי בתערוכה ארט באזל במיאמי, והיו שם המון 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 אנשים סביבי, דבר שאני לא כל כך אוהבת, ובשלב מסוים פתאום ראיתי בדמיון שלי ספוג ענק יורד למטה, ואני מגיעה אליו, חופרת פנימה והולכת לישון בפנים. זה היה מאוד מאוד חזק, ואמרתי לעצמי, וואו, אני חייבת לעשות עם זה משהו. עם הזמן התחלתי לחשוב יותר לעומק למה בעצם רציתי את המנהרה הזאת, ממה רציתי לברוח, או לאן רציתי לברוח, או האם רציתי להיכנס ולמצוא משהו אחר, והבנתי עם הזמן שזה באמת באמת מעניין אותי, ואז החלטתי לעשות את זה. פניתי אליי לוריה, האוצרת הראשית של מוזיאון הרצליה. בלעדיה הפרויקט הזה לא היה מתממש. זה פרויקט מאוד מאוד גדול, והייתי צריכה להיות בטוחה שאני רוצה לעשות אותו. התחלתי לעבוד עם בחור מדהים שקוראים לו נדב בחר. ואיתו עבדתי ממש על התכנון, שהוא לקח הרבה זמן והיה מאוד מאוד מסובך. ואחרי התכנון בעצם הבאנו את כל החומרים לפה. הרכבנו את הכל עם עוד כמה אסיסטנטים שעזרו לנו, ופשוט חצבנו את החומר, כאילו זה סלע, כאילו זה איזשהו חומר אורגני של הטבע. עבדנו ממש הרבה, ככה שכל המנהרה הזאת נבנתה פה. וואו, דינה? מה, אבל התעייפתי. אמרתי לך שהיא סתם נראית חננה, תסתכלי. אני לא אוהבת שיש לי במטבח כאלה סכינים. זה מפחיד אותי. אני מאוד מאוד מושפעת ממה שקורה סביבי, בעולם, בארץ. מהבחינה האישית שלי זה כאילו משהו יותר פסיכולוגי או משהו שקשור למשפחה שלי, אבל זה ברור לי לגמרי שזה קשור גם למנהרות שסביבנו, של החמאס, שהן מין מנהרות התקפיות כאלה שאנחנו מפחדים מהן, אבל יחד עם זה אני תמיד חושבת על האנשים שבונים את המנהרות האלה, מה המטרה שלהם. מי שבונה לעצמו מנהרה, האם הוא בורח, האם הוא מתקיף, הכל תלוי סיטואציה ותלוי מצב היסטורי ותלוי עוד כל מיני מצבים. אני חושבת שאני עובדת הרבה על פחד, על חרדות, על רצון לשמור כל הזמן על מה שיש מתוך איזה פחד שמשהו אחר יקרה. אני מקווה שזה לאו דווקא כי אני חיה בתוך פחד, אלא כי מעניין אותי המקום הזה הפוחד. אני דור שני גם, אבא שלי ברח במלחמת העולם השנייה, ובאמת היה צריך להגן על עצמו. נכנס בי איזשהו משהו מהתחושות האלה שכל הזמן אתה צריך להיות מוכן שאם משהו יקרה אתה תוכל לרוץ מהר ותוכל להיכנס ולחמוק לאנשהו. ולאט לאט הבנתי שהמנהרה הזאת בשבילי היא סוג של מקום שדרך הבריחה אולי אני בכלל מחפשת להגיע
איזשהו מקום אחר. והחלטתי לבנות את כל המנהרה רק בשבילי בעצם, ולכן נכנסתי פנימה את כל הדברים שאני צריכה. צריכה בשביל לחפור את כל כלי העבודה והמכשירים, וצריכה בשביל לשהות קצת במנהרה, והדברים שאותם אני צריכה לקחת איתי כדי אולי לברוח או לעבור לאיזשהו מקום אחר.